אנחנו יודעים שהיום מנהג רוב הספרדים זה שהחזן קודם הוא אומר את ספירת העומר בקול רם, והציבור סופר אחריו. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר חידשנו ומצוותיו וציוונו על ספירת העומר. והמנהג שמובא בספרי האחרונים לפני 200 שנה ו300 מוכח שהמנהג אצל רוב ככל הספרדים היה הפוך. קודם הציבור ספר ולאחר מכן ספר החזן. למה? פשוט מאוד, כי כשהחזן מברך אז בעצם הוא הוציא ידי חובה, והוא מכניס אותי לספק בברכה שלי שאני אברך אחר כך. למה אני בעצם צריך לברך? הרי בשופר אנחנו יודעים שהחזן מברך לשמוע כל שופר, ואחרי זה אף אחד לא מברך לשמוע כל שופר. הוא מברך אחד, ואחרי זה כל הציבור יוצא. מה קרה בעומר? שכל אחד לברך לעצמו, אחרי שהחזן מברך. אז רבנו שמואל דימודנה, שהיה אחד מגדולי האחרונים, קצת אחרי מרן הבית יוסף, בתשובת מה הרשד"ם בחלק ראשון סימן א', הוא כותב דבר מעניין, הוא אומר, כתוב וספרתם לכם, הוא לומד מהפסוק שיש פה חובת ספירה על כל אחד ואחד, ולכן הציבור הוא לא מסתפק בזה שהחזן סופר ויצאו ממנו ידי חובה. זה עושה, כידוע, רק אדם שפספס יום אחד או שתיים, שהוא כבר לא יכול לברך, שמרן בסימן תפ"ט אומר שהוא צריך לצאת ידי חובה מהחזן, היות ואנחנו חוששים לדעת הפוסקים הראשונים שאומרים שכל מ"ט ימי העומר זה מצווה אחת גדולה, ואי אפשר לברך על אחד בפני עצמו, אלא אם כן אתה מברך כל יום ויום. מי שפספס יום אחד, אז בעצם כל הברכות שהוא עשה לפני זה היה לבטלה עד כדי כך, ועכשיו אסור לו גם לברך. אנחנו חוששים לדעה הזאת, משום ספק ברכות להקל, ויוצאים ידי חובה מהחזן בברכה של על ספירת העומר. רק לזה צריך את החזן. לכאורה, החזן צריך להיות שני, אז למה הוא ראשון? בעצם אנחנו אמורים לברך, ואחרי זה הוא להוציא את מי שלא ספר אתמול או לפני יומיים, שהוא בעצם תלוי בו. למה אנחנו בעצם מברכים אחרונים והוא ראשון? באמת הגאון רבי בכור אבולעפיה בספרו תורת המנהגים במערכת עין סימן א', הוא כותב שבאמת רוב הספרדים אז היו עושים קודם הציבור ואחרי זה החזן, והוא כותב ששתי המנהגים נכונים, גם מה שאנחנו עושים היום וגם מה שעשו פעם. מה שעשו פעם פשוט מאוד, זה בגלל שלא רצו לצאת ידי חובה מהחזן, רצו קודם הקהל לברך, אחרי זה החזן, שלא יהיה חשש של הנה שמעתי ברכה מהחזן, נכנסתי פה, אולי יצאתי ידי חובה ואסור לי לברך. לכן אדם שבעצם הוא מתפלל במניינים של היום, כן היום אין מניין כזה שקודם הציבור מברך ואחרי זה החזן, צריך לעשות בראש שלו כוונה נגדית, שהוא יכוון שהוא לא יוצא ידי חובה מהחזן, ויענה לו גם ברכו וברוך שמו. אנחנו יודעים שברכו וברוך שמו, לדעת רוב האחרונים, מי שעונה על ברכה הוא לא יכול לצאת בידי חובה, ככה דעת רוב ככל האחרונים, זו הייתה דעת הרב עובדיה עליו השלום, ויש אחרונים שאומרים שלא, זה הגאון מהר"ם שיק, יש לו תשובה בחלק אורח חיים, שגם כן אדם שמברך להוציא אחרים ידי חובה, והציבור ענה לו ברכו וברוך שמו, הוא יכול לצאת ידי חובה בשופי. ואנחנו חוששים לו. אומרים אולי אנחנו על ידי עניית ברכו וברוך שמו גם כן נתפסנו בברכה של החזן, ולא נוכל אחר כך לברך על ספירת העומר לעצמנו. לכן צריכים גם לענות ברכו וברוך שמו וגם לעשות כוונה נגדית. בראש, אדם יכוון, אני לא יוצא ידי חובה מהחזן, אפילו שעכשיו אני שומע אותו, וככה אדם יוכל לברך יחד עם כל הקהל שקידשנו מצוותיו וציוונו על ספירת העומר. באמת, למה המנהג השתנה וקודם החזן מברך ואחרי זה הציבור? פשוט מאוד, הגאון בעל תורת המנהגים אומר שזה אך ורק בגלל עמי הארצות שאולי יטעו. אם תיתן להם לברך לבד, אולי הם יטעו ויאמרו היום 6 ימים לעומר ובכלל זה 5, היום 7 והיום זה 8. לכן צריך קודם חזן, והחזן יש עליו אימה של הציבור, הוא מכין את עצמו לתפילה, וגם כן הציבור הוא יודע, הציבור יבלע אותו אם הוא יטעה, לכן הוא מכין את עצמו לפני, הוא יודע מה אומרים, והוא בעצם הוא מורה לאנשים מה יאמרו עוד כמה שניות בברכה הפרטית שלהם. לכן נוסד המנהג הזה שהחזן מברך כדי להורות מה היום לספירה, ואחרי זה הקהל. אז הנפקא מינה שלנו שרק בגלל זה נעשה המנהג הזה, אבל לא בשביל להוציא ידי חובה. אחרי זה אנחנו מברכים פרטי, כמו שרואים בכל מניין ומניין, ספרדים ואשכנזים, הציבור מברך אחרי החזן כל אחד לעצמו. לכן למדנו מפה שבשעה שהחזן מברך על ספירת העומר, צריכים לכוון שאני לא יוצא ידי חובה בברכה שלו, וגם לענות ברכו וברוך שמו, כדי שיהיה לי זכות לברך אחרי זה ברכה פרטית לעצמי על ספירת העומר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.